ואלה מהתשובות שאנחנו, אלה מהשאלות שאנחנו לא יודעים את התשובות. למה אנחנו לא יודעים מה אנחנו כן יודעים? אנחנו יודעים מה שקרה, גם זה לא ממש בשלמות, אבל בטוח אנחנו יודעים מה עלינו לעשות. את הלמה זה לא תפקיד שלנו להבין, ואנחנו אף פעם לא נבין את זה. ובלושן הפוסק, אוי איתך הווי, כי הנפת בי, כשיש מצב של הנפת בי, אז גם לא עושה לא ויהיה רק עניין של אוי איתך, פעידו למייל ומטעם ודעת, בלי שום הבונה לעשות את השכל. את המה, מה שאנחנו צריכים לעשות, אז כמובן צריך לחזק באמונה, שהנה ליונה ולאיש אנשי מישראל, ובתוכן, טרק גוד וזיין גוד, שזה הרבו וציבו ונשיא נסקייך לכל אחד מאיתנו, כמה שאנחנו חושבים יותר טוב, יהיה יותר טוב בתאיר הניר והניגלר, וכמה שאנחנו משתפים מחשבות של עצבות ודקדוק וייאוש, זה רחמון על הסלם פועל ההפך. יש בואות ידוע שאומרים את ההבדל בין מצד אחד אומרים ששאר דמויס לא ימין עלו. שאם מתפללים בפרט בדמעות, אז השערים של דמעות לא ננעלים. השמחה לא אומרים שהשערים לא ננעלים. לכתחיל לשמחה פרצת גדר, זה שובר את כל הגדרים. כיוון שההקלה של כל העניין הזה היה עניין שפגשתי של פריצת גדר, התפקיד שלנו זה לפרוץ גדר למליוסה, על ידי שמחה בתויר והנירה והניגלה, מחשבות של שמחה, של נחומה, של אמונה בבסורס הגאולה, שעוד עוד קוד משיח ותקף מיד ממש, הנה זה המשיח בו. אנחנו נמצאים היום במצב שנסתיים לעבוד את סבלולים, שמאוד ברור לנו מה זה טוב ומה זה ההפך הטוב. ובעניין הזה אפשר להגיד לו ההפך הטוב, כשמדבר בעניין של הלוך הפסוק, צריך להגיד רק גומר. We can clearly see today there are nations that are on the side of good and there are nations that are on the side of evil. They're not hiding their faces, they're coming out very clearly that they are on the side of evil. They will go down into shame lidera'on olam litzmizmus. And we can clearly see those that are the tzadach, that are on the positive side, that are supporting B'nai Yisrael. People are masking evil and proclaiming that Shekel is really emes, that evil is really good. Evil is evil, it is butchering, it is uncivil, it is immoral on every level. And we can have people that are standing up there and glorifying this. I'm not talking about people over there. I'm talking about people in the USA and in other nations across the world. We have to come out with an open statement that we will not tolerate anybody that supports evil on any level. הרב אמר שארץ ישראל זה לא תמה בטוח ביוסר. מצד שני, הרב כמה פעמים הזהיר על מלאכים מסוימים שמסכנים את יושבי ארץ ישראל, והרי מתבטא בסגנונות מאוד חריפים, מציטט הלושן השולחן אורך, שאפילו אם באים על איסקי קו שרטרם והיור את הסמוכס לספר, אז צריך ללחם אליהם גם בשבת, כי משום תהיה הארץ נוכחי לקודש לפניהם. מי שיעמוד על גג ויקפוץ מהגג ויגיד, נו, ארץ ישראל זה לא כמה בטוח ב-10. זה טיפשות שאין כדגמוסה. נעשו כאן מהלכים מסוכנים שסיכנו את כל העם הישב בציין, ויש אנשים שיודם במעל ואחרים לכך. כמובן שאנחנו מאמינים שעם כל הטיפשות והשטיות שלמדתם אפילו מגדר טיפשות, שהתשבור חושוי מרומץ על עם ישראל וסוף כל סוף יהי ניצוף עם גומר בטבע ניר והניגלר. אבל אסור לשכוח לרגע ולהגיד ולהסיר דעת ממה שגרם בדרך הטבע, שבסיגנו של רשתי דש פרשסינו, שקראנו אתמול בשמחסר, שכל האורת של הקדוש ברוך הוא ברוב ונסענו לאשר יושב בעיניו, ויצאו לנו נפלו מהבן אוסנו לנו,
שארץ ישראל שייך לעם ישראל ואנחנו לא מבטרים על אף שער מארצנו הקדושה. אז יש פיקחים לאחר מייסה שאומרים עכשיו אנחנו נלך ממגר בתוקף ונעשה מהם שמו איסו שממו. אז זה כמו צצו לגרוף שיש ילדים קטנים שעודנים מזה זף וזה צף בחזרה. אז כל כמה זמן כשיש איזה משהו יוצא דופן ועד שיש משהו יוצא, יוצא דופן לגמרי בכל המובנים עד שאפילו רום ישראלים שהם סויים ישראל גם מבינים שקרה כאן משהו, אז עכשיו אנחנו נגיד משהו. זה לא עוזר, זה חוק משולח המייסר. איזו חוק נעלו יסנוי לאפשר היה להבין שסיכנו כאן אדם ישראל. אז עכשיו לחבות המחפת כבר נסכל שתופסים ראש, אז צריך ללכת עד הסוף בלי להשאיר שום אזרח חי חס ושולם שיכול לסכן את עם ישראל. מדובר במלחמת קיום על עם ישראל, ואנחנו אומרים את זה כאן בדלת אבת בסב וסבדי שכולם יבינו שאין שום היתר והצדקה על פי תר להשאיר להם שום מוקם בכל ומוקם פונוי, שאין שום היתר והצדקה על פי תר להשאיר להם שום מוקם בכל ומוקם פונוי. ולא יעזור נגיד דיבורים חכמים שעכשיו נעשה איזה משהו שישנה את מזרח התיכון. צריך ללכת עד הסוף שלא יהיה שורס זה השורס, ועכשיו את כל העולם סוף תומך בזה. The entire world is supporting Eretz Yisrael, the state of Israel. You can do everything you can do within your ability to eradicate the axis of evil and the forces of terror from this world. So Rebbe Shalfa, we are Chassidim, we are the Torah in the Sudas Agul of the Rebbe. The Rebbe told us that Otto Kum Mashiach and Adasi these are the Simone Agul Eilem Simone Agula. Lo Shiyah Mashiach Keilu Hevel Mashiach Arukim Vikashim Anachnu Bituchim Shachrei Achem Leleina Nagi Aleina Ubekechenu Lassus Maizach Lot Biberach Lot Makshonachas Tut Al Vos Yikent Arabe Agula Mitzashleim Abiyen Nitzokhin Gomer Amadu Tzuchaya מצלי הדודו שכל עם ישראל בפעם היחידה בהיסטוריה שכל עם ישראל הפנימו את המסר של הרב שכשמגיע אי זורה צריך לסמוח את השמחה. רק הפעם הרב אמר את זה כמה וכמה פעמים שהצורה היחידה זה בשמחה, אבל השנה הפעם במלחמת שמחה סתר המחום במלחמת שמחה סתר, אז כל עם ישראל רגדו יום ולילה בארץ הקודש יום אחד וכאן יומיים בשמחה נרפל את הכל וסוף כל סוף יסוף וקייס לכל סורסנו ותחילו לרוץ לפי נפשנו ונזכה לראות את בניין בית המקדש השלישי ואבן שציר יהיה מתחת לבית המקדש וכל שאר הדברים יתבטלו כולו ועזרו כתום לאבא מן הארץ וכל הראש של כולו גרושו צריך לכיסה וממשלת זאת מן האורס לתק מיד מאמש את הכסים כנותו לבוא. אמן.